משה ארבל, נגד יעקב אשר, נגד זאב בנימין בגין, בעד אוריאל בוסו, נגד ענבר בזק, בעד חיים ביטון, תמר בן גביר, בעד אלינה ברדץ' יאלוב, בעד קרן ברק, נגד יאיר גולן, בעד מאי גולן, נגד איתן גינזבורג, בעד יואב גלנט, בעד יואב קיש אינו נוכח גלעד קריב, בעד שלמה קרעי, בעד שמחה רוטמן, מזכירת הכנסת תחזור על השמות שלא... חברת הכנסת רגב, מספיק, אני אותך. טוב.